עם אבא שלי ועם אמא שלי, אם אתם רואים אותה. ובקיצור, פגז. לקחתי פיתה קטנה. תודה. תקליט לו שי, מי מתקשר לפה? נתתי כבר 2 עצמות. אמא, יש כאן כבר 2 עצמות. זה ביום חמישי לאחר מכן. בסדר, אפשר גם לחתום, אפשר שאנחנו נחתום, והערבה אחר כך תבוא עוד לחתום. רק עומר מיידע